השמחה על גיורא התחילה עוד לפני שהוא נולד. כשידעתי שאימא שלי בהיריון, אז הייתי בת 7 ונורא שמחתי שיהיה לי אח או אחות. גיורא נולד בראשון באוגוסט 1944, ובהתאם למזל אריה, הוא התנהג כמו אריה מההתחלה. הוא היה שובב לא קטן, ולעיתים הוא עשה אפילו שטויות. למשל, אצלנו מדי פעם היו שריפות, ואז כל הקיבוץ היה מתגייס כדי לכבות את השריפה, ואז פעם אחת הוא סיפר לי שבעצם הוא ואבישי הם אלה שהבעירו את השריפה. התיישבנו במתבן, כל אחד עם 3 סיגריות בפה, ועישנו וזה, והסתובב לנו הראש, והלכנו, ולא עבר שעה. מה זה עלה באש? הוא תמיד היה אח הנערץ שלי, אבל לא רק הנערץ שלי, הוא היה אהוב הבנות. הוא היה חתיך עולמי ונורא נורא אהבו אותו. הרבה בנות רצו אותו, והוא יכול היה להרשות לעצמו לבחור עד שהוא בחר את האחת והיחידה שאין עליה, שאין כמוה. אני הכרתי את גיורא בבריכה במעלה החמישה. אני הייתי באותו זמן, עבדתי באלעל, והיו לי ימים חופשיים, הייתי מגיעה לשם. אז הוא גם כן היה מגיע כל פעם על טרקטור עם ארגזים של אפרסקים. התאהבתי בו ממבט ראשון, ומהר מאוד התחלנו לצאת. הוא עזב את הקיבוץ ועבר לירושלים. התחתנו באפריל 67. מיד אחרי זה יצאנו לירח דבש. חזרנו לארץ ממש לתוך מלחמת ששת הימים. הוא היה קצין בצנחנים. הוא כמובן התגייס למחרת היום שהגענו. יש תמונה מאוד מפורסמת של החבר'ה שלו שמצולמים על רקע הר הבית. הייתה התרגשות מאוד גדולה. אחרי כן הגיעה גם מלחמת יום הכיפורים, והוא היה מהפלוגה הראשונה שחצו את התעלה לכיוון תעלת סואץ, לכיוון מצרים. הנושא של הצבא היה בדמו. על אף שהוא אמר שבעצם כבר הם היו כל כך עייפים, שבאמת הוא רצה לצאת לנוח גם בשבילו וגם בשביל המשפחה. יצאנו לדרום אפריקה באוקטובר 74, מקום סטלבט. רגוע. היינו בקונסוליה ביואנסבורג, גיורא היה שם קצין הביטחון. מאוד נהננו מהשליחות שם. ואז בבת אחת כל הסיפור נגדע. נסעתי בבוקר להוריד את גיורא ליד הקונסוליה, לידי ישבה ביתי הילד, בת 5. הורדנו אותו, וזאת הייתה למעשה הפעם האחרונה שראיתי אותו. צוות ההבטחה כלל את גיורא כקבט ראשי, מאבטח, בחור בשם יוחאי, עוזר אבטחה מקומי, דיוויד. הגעתי לשגרירות ביום שני בבוקר, דיוויד נעמד מולי, אני זוכר עם אוזי, ואיזה אקדח ואיזה חגורה פה, שנראה מוזר, אני אומר לו, מה קורה? ואז הוא מכוון את הנשק ואומר, תתקדם, ודוחף לכיוון חדר ביטחון שלנו, מה שאנחנו קראנו להכספת. הוא השתלט על הקונסוליה מתוך מטרה להוכיח שסידורי הביטחון בקונסוליה לא מספיק טובים. אמרתי לו, דיוויד, אנשים פה לא יכולים לישום, תשאיר את הדלת פתוחה, מה קורה פה? אני רוצה לראות את גיורא. ואז הוא משך אותי והוא אמר, גיורא נהרג. לא יכול להיות, מה אתה מדבר? מה זה הדיבורים האלה? ואז הוא פתח את הדלת של גיורא. זה היה צמוד למסדרון של החדר שלו, והוא היה שרוע שם על הרצפה. חזרתי לבניין הקונסוליה, עומד שם לפניי דיוויד פרוטר, שהוא הרוצח של גיורא. והוא אומר לי שמתקיים תרגיל ביטחוני, אבל אם אני מתעקשת, אז אנחנו יכולות לחכות בפנים, אבל לא להתקרב לחלונות. דיוויד היה מאוד מוטרד מהעניין הזה שנורית שם, כי היא כבר הייתה ממש לפני, ממש כבר עם בטן גדולה נורית, ועם הילדה. עוד אני שם מחכה יחד עם הילד,
יוצאת אליי רוחמה שהייתה עובדת בקונסוליה גם כן, וכשירדנו לשירותים אז היא סיפרה לי שהוא, שדייוויד פרוטר, השתלט על כל אנשי הקונסוליה, הוא קפט אותם. למרות שהיא ידעה שגיורא נהרה, כי היא ראתה אותו, היא לא אמרה לי אף מילה. היא רק אמרה לי, תלכי ותתקשרי לשגרות בפרטוריה, ספרי להם. לקחתי את הילד, נכנסנו לאוטו כבר באותו שלב, התחילה להגיע משטרה לאזור. מה שאני זוכרת מהיום של האירוע, בעצם זה פחות או יותר דבר אחד, אמא ואני יושבת באוטו, אחרי שירדנו מהקונסוליה, ואמא אמרה לי, אני חושבת שקרה משהו לאבא. הוא הכיר את גיורא, והוא ידע שגיורא הוא לא מאלה שיקנאו. לכן הוא החליט מההתחלה לחסל אותו. חודש וחצי אחרי שגיורא נהרג, נולד אורי. הלידה שלו הייתה מאוד משמחת. עם כל הטרגדיה, ועם כל הקושי, ועם כל החסר, הייתה לי משפחה עם שני ילדים. לפני 5 שנים אורגנה יחד עם משרד החוץ נסיעה מאוד מיוחדת לדרום אפריקה. הייתה 40 שנה לאירוע שבו נהרג אבא שלי. יצאה לנו ההזדמנות ללכת ולבקר בקונסוליה, איפה שזה קרה. זה היה מאוד מיוחד בשבילי. היו לנו 7 שנים נהדרות ביחד, עם זוגיות נהדרת. זכיתי. זכיתי. זה משהו שאפשר גם בהיעדרו להיבנות ממנו.